רשת גימל, הבית של המוסיקה הישראלית. אתמול בערב, מאוחר מאוד בערב, נתקלתי בשיר הזה. מאוד ריגש אותי. שואם שמחי, שר לכותל. תגביר, שיכנס יותר חזק לאוזן. כל העולם נשואות אליך בתחינה, ללטף את אבניך בשתיקה. זה מילים ולחן שלו, של שואם שמחי. כזה משובח, כזה טוב, הכותל שואם שמחי. 12 דקות לפני אחת.